היי כאן אליאן, ביג'י והיום אני משחק ב-GTA-V סוף סוף אני חושב שביקשתי למשחק את זה במשך איזה שנתיים או שלוש וסוף סוף יש לי אותו אני יודע שמשחק את זה כבר ישן בטירוף ואני רוצה לשחק בו וזהו אז אחרי הרבה זמן שהוא עוצם אותי סקדון בואו ניגש לזה אני הולך לי ברחוב You making me do this? Oh, what? Oh, what? אוקיי בסדר, חשבתי שאני פה אוקיי אני לא מאמין שמרגו אותי! מה? זה אוקיי, זו פעם ראשונה שזה קורה לי. איזה בושה זה ליפול באגרופים. בושות! בושות! זה על מקודם, אנשים עצבנו אותי פה! פגע! הופה. מטרה... פגע! איפ! ביבה! מיידות! הנה נלך לה עוד אחת טוב, אותך אדוני? כבר לא זה אמור לעשות מון גרביטי אוקיי, קפוץ זה רגיל אבל זה מרגיש כמו רגיל אני אמות ככה! פאק אוף! זה קצת, אוקיי בוא נראה מקום שאני קופה אוקיי עושה פה סלטות, וואו! שלו מושן, זה אמור להיות קול איזה גול אני בהילוך איתי, תראו וואי רגע, אפשר לעשות את זה יותר איתי? כן! עכשיו זה אודי טעודי קבל איזה גול, בא להיות יותר איתי אוקיי, איזה גול! יואו, איזה עדיר, חייב יותר מה? שיט, שיט! זה ביטל את ההילוך איתי, פאק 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 לא, לא, רגע יפה! מישהו שם מעופף לו אוקיי! עכשיו אנחנו מדברים רגע, תתרומם לא יכול להתרומם אוקיי, אם ננחת במים או משהו זה אולי לא נמות אנחנו בים? אנחנו בים וואו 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 לא, לא אל תמות אל תמות אני חי וואו! איזה מים יפים וואו אופסי שיגרתי את זה קצת במקום לא נכון הנה זה שוקע איזה מפחיד זה עמוק תעלה היי נדאג די גדול תעלה לא אני מת לא פאק אני לא מאמין שתבדתי טוב חברים אני נאלץ לעצור כאן את הפרק אם אהבתם אל תשכחו לתת בלייק וסאבסקייב אם עדיין לא עשיתם פתחתי אינסטגרם, תעקבו אחריי קישור בתיאור אם יש לכם עוד הצעות ל-GTA מה אתם רוצים שאני אעשה במשחק וכולי תכתבו לי למטה אם יש משחק אחר שאתם רוצים שאני אשחק בו אז גם תכתבו לי למטה ואנחנו נתראה בפרק הבא יאללה ביי